צד 20, בצד הזה 20, צד 20 מבחינת העצבים פה, ואחרי זה עושים, אנחנו נעשה את זה בדורות, ותבוא, אני תופס את פה מהרגליים, אני מרים את הרגליים לשם, ואתה דוחף אותם למטה. סבבה? תקשיב, אחרי זה עושים את זה. אתה זוכר את התמונה שהייתה לימים בזה? שמתי נצר? זה מה שכיסה כל יום. סבבה? אז 20, 20, 20 צד ימין, 20 צד שמאל, לא, כסף כבר. נעשה את זה פעם.